זאת טבלה של מצבים ב-time slice. פה זה המצבים, נקרא להם states. פה זה time slice, נקרא להם slices. כל אחד פה הוא מצב. בלה בלה בלה, עד n. במקרה שלנו זה יהיה נגיד עד 1000. סבבה? n יהיה שווה 1000. ופה זה יהיה גם עד n שאני יהיה שווה 30,000. מה זה אומר slices? אני אסביר לך הכל. כל slice, נגיד, זה נקודת זמן. time slice. זה נקודת זמן. כל סטייט זה מצב. כל סלייס אומר, כל אחד כזה פה אומר מה הערך, הvalue של המצב בנקודת הזמן הזו. נגיד סטייט 0 בנקודת זמן 0 יהיה שווה 1, נגיד כולם בהתחלה מותחלים ל-1, אוקיי? נגיד ב time slice 1 הוא יהיה 0.83, אחרי זה פה יהיה נגיד 0.7, 1, אוקיי? אז כל ריבוע כזה זה ה-value של time slice, של state ב-time slice מסוים. אני אסביר בהמשך איך מחשבים את ה-valueים האלה, שזה מה שצריך לדעת. הנושא הוא בעצם שזה מודל לחיזוי values. עכשיו אני רוצה לדעת לאיזה value יגיע, שנייה, state מסוים, ב-time slice מסוים, או ליתר דיוק אני רוצה לדעת ב-time slice 30,000 מה יהיה ה-value של כל הסטייטים. נגיד שחישבתי את הכל פה חישוב שבוצע, חישב לי הכל, ואז הגעתי שפה נגיד זה 0.01, פה זה 0.3, בלה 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 בלה, פה זה 0.8, אוקיי? בסוף הגעתי לטיים סלייס האחרון, יש לי את הווליום של כולם, מה שהאלגוריתם בעצם הוא נוצר כדי שאני אדע מה ה-time slice, מה ה-state הכי נמוך בסלייס ה-30,000, הכי גבוה, סליחה, אני כאילו רוצה לדעת מה ה-state value המקסימלי ב-30,000, בשביל זה אני מחשב את כל הבלאגן הזה, בשביל לדעת מה ה-state המקסימלי. אז נגיד חישבתי את כל האלגוריתם שלי, אני אסביר עוד מעט, מצאתי ש-0.8 זה המקסימלי, זאת תוצאה, כל זה נוצר בשביל למצוא את ה-state המקסימלי. זה 0.8. אז אני אגיד, התשובה היא ב-time slice 30,000, state, נגיד זה יהיה state 800, אז state 800 לקח עם 0.8. state 800. זאת תהיה התוצאה. 0.8 הוא ה-value הכי גבוה. עכשיו אני הולך להסביר איך אני בכלל מחשב את ה-value האלה, איך הדרך שאני עושה ועל מה אני נשען. אז ככה, בהתחלה אני מקבלתי שק של מידע, שק של נתונים. נתון ראשון, כמו שאמרתי, כל הסטייטים ב-time slice 0 יהיו מותחלים ל-1. זה סך מידע 1 שאני מקבל. אתה מתחיל, זאת הנקודה התחלה של ה-1. סך מידע שני שאני מקבל נקרא transition matrix. זאת מטריצת מצבים. states. פה
עוד פסק שאני מקבל זה וקטור observation. רק וקטור כאן שנה פה משהו נגיד n זה מספר המצבים, אז פה זה לא יהיה n, נקרא לו t נגיד, ts זה time slice, ts שווה 30,000, n שווה n. נגיד וקטור observation וקטור זה מקליט observation וקטור יש לו ערכים כל שם, עוד מעט נדבר עליהם, ובאורך של מספר הטיים סלייסס שלי, זאת אומרת הוא מגיע פה אורך שלו עד ל-TS שווה 30,000. אז נגיד זה יהיה מיקום 0 בווקטור, מיקום 1, מיקום 2, בלה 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 בלה, עד מיקום של... יותר נכון עד 29,000, זה נגיד יהיה אז 29,999, נכון? אז יש פה 30,000. אז אני מקבל את השק הזה ידוע מראש של כל מיני ערכים שנותנים לי אותו מראש. נגיד זה יהיה 0.9, זה 0.03, הכל פה ידוע לי. אני אחרי זה אשתמש בנתונים האלה לחישוב. פה המטריצת מצבים היא בגודל n על n, כגודל ה-time slices, ה-stakes, סליחה. 0, 1, 2, בלה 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 עד n. 0, 1, 2, בלה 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 בלה, עד n, n כמובן שווה 1,000, זה נתון לשינוי, זה לא משנה, וזה גם מכין לי מידע שהוא ידוע מראש, אני מקבל אותו, ככלב. אוי, שוב פעם, זה תמיד באלגוריתם הזה אני מתעסק עם ערכים שהם בין 0 ל-1. נגיד פה 0, 1, פה 0, 9, 0.0, 0, 2, בלה בלה בלה. הכל גלוי, אני מקבל את זה. עוד מעט אני אדבר על עוד איזה מטריצה שאני מקבל, אבל נעזוב אותה בינתיים כדי שהיא לא תפריע לנו, כי אני קצת מעמיס עכשיו במידה. רק נגיד שקוראים לה emission values. רגע, אתה יוצא שם מה... מטריקס. עוד מעט נדבר עליה, לא להתייחס אליה בינתיים. בואו נדבר על מטריצת הסטייט הזאת, מטריצת מצבים. סטייט מצבים. Transition statement. הלאה. Transition states. Matrix. היא אומרת לי כזה דבר. אם אני במצב מסוים, נגיד אני במצב 2, אני במצב 2, מה הסיכוי שלי ממצב 2 להגיע לאחד המצבים האלה? אז נגיד, אם פה היה רשום לי 0.1, אז הסיכוי שלי להגיע ממצב 2 למצב 1 הוא 0.1. אוקיי? זה מה שהיא אומרת. עכשיו, אני... יש לנו את המטריקס ואת ה-observation vector. אני אסביר את האלגוריתם. אני כבר אומר, זה לא בדיוק האלגוריתם, הוא תלוי גם במטריצה הזו, שאני לא רוצה לסבך, אז אני עוד מעט אשתמש בה. אז עם שני אלה, אני אסביר את האלגוריתם, איך מחשבים פה את המצבים. קודם כל נתחיל מזה ש...
time slice, כדי לחשב את המצבים בכל time slice, אתה לא יכול לחשב time slice בלי שיש לך את ה-time slice שלפניו, הוא תלוי בו. בלתי אפשרי. אתה חייב קודם כל לחשב את ה-time slice שלפניו. אז אתה חייב לחשב אותם לפי סדר. אי אפשר לחשב את 2 בלי לחשב את כל הערכים של 1. בואו ניתן סתם ערכים, 0.1 ו-0.7. נגיד אני רוצה לחשב את time slice 2 בהנחה שכבר יש לי את כל time slice 1. כל זה מעלה בנתונים. האלגוריתם הוא כזה. ה-value של state 0 ב-time slice 2 הוא המקסימום בין ה-value הבאים. זו מקסימום מקס של ככה של הערך ב סטייט אחד בטיים סלייס הקודם. אז בעצם זה לא סתם מקס, אני אומר מקס של state i נקרא לו ב-time slice j הוא הדבר הבא. אז זה ה-time slice j, j עכשיו הוא 2, נכון? ה-time slice 2 וה-state 2 state 0. 0, נכון, אז היה יו. מה ה-value של state 0 times 2 הוא מקסימום בין הערכים הבאים? בין ה-value של, ככה נסמן על כל זה מטריצת הסטייט שלנו. זאת מטריצת. אז ה-value של כל המטריצה סטייט במקום נשנה פה ככה זה הפוך, נגיד שמקס כדי לחשב j ו-i כאשר j הוא ה-time slice, נגיד time slice הוא 2 ו-i הוא 0. אז state במקום j מינוס 1 במקרה שלנו זה יהיה 1, כי זה 2 פחות 1 ב-value 0 זה כאילו i? ה-0 זה i? ה-0 זה i, state. מה פה רשום בעצם? רשום את התא הזה, נכון? time slice 1 state 0. אולי במקום 0 כדאי לרשום i? כמו שרשמת J מינוס 1. לא, כי זה יהיה מקסימום, אני אראה לך. אחרי זה יהיה לך פה גם את המקסימום של state J מינוס 1. נעשה פה מקסימום עם כל הערכים. אז זה כפול transition matrix, נקרא המטריצה הזאת TS במקום סימבל ומה הסיכוי ש
לסטייט שאני מדבר עליו, אני אגיע לסטייט שאני מדבר עליו. אז אני עכשיו בסטייט 0, נכון? מה עשיתי מ-0? להגיע ל-0, אני חושב את סטייט 0. אז זה זה, נכון? אז פה זה יהיה 0, 0. במקרה שלנו זה 0, 1. סבבה? קול, אני אמשיך פה. ה-Observation Vector פשוט במיקום הסלייס הזה. אז זה יהיה Observation Vector, אני אשום אותו כ-OV, את הוקטור הזה. באיזה מיקום? אפס? J. אה, J. J, זה ה-time slice J. אוקיי? אז זה איך שיש לי פה. טוב? אוקיי. אני עושה את המקסימום של זה. בין מה אני עושה את המקסימום? Next. עכשיו, בין ה... state, J-1, מקום 1. עכשיו את זה אני לוקח. אוקיי? כפול. מה הסיכוי מ-1 להגיע ל-0? אז 0.9, נכון? אז תגיד לי מה אני רושם פה? זה TS בסוגריים 0 1 מה 1 0? 1 0 מ-1 להגיע ל-0, נכון? כפול? OV במקום ה J? טק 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 האחרון יהיה לי סטייט איזה סטייט זה האחרון? האחרון זה מינוס אחת, נכון? כן, רגע זה לא נשאר ג'י מינוס אחת? סליחה, זה ה-J, נכון? J מינוס אחת במקום N מינוס אחת, נכון? כפול TS במקום גם N מינוס אחד, נכון? נכון? באפס כפול? כפול OV במקום J. אין לו עוד חברים. זה המקסימום שכל אלה. המקסימום יהיה ערך פה. אבל אם לכולם, אם את כולם מכפילים ב-OV במקום J, אז זה לא כזה, אי אפשר להוציא אותו מהמשוואה? אפשר להוציא אותו. מה אכפת? מה זה מתמטיקה? אני כותב פה אלגוריתם במחשב. אתה יכול להוציא החוצה מהמשוואה ולעשות הכל כפולו OV, אבל בכל מקרה תצטרך להכפיל אותה מתישהו. אתה עושה פה מקס. אה, אוקיי. משנה לי. עכשיו בוא נצייר טיפה פה בעצם מה קורה. אני אקח פה את הפתיחה הזאת שלא מנוצלת, אני אצייר פה מה קורה. אז אני אגיד, תסתכל על הטבלה הזו מרחוק. נגיד זאת הטבלת הסטייטים שלי. אוקיי? אחד, לחשב את האיבר שנמצא במקום הזה, אני כאילו הולך time slice לפני זה, לוקח את המקסימום בין זה, כפול ה-OV, כפול ה-TS שלו, ובין זה, ובין זה, ובין זה, אפשר לראות שיש פה כפולה גדולה, שרק בשביל לחשב אחד כזה אני חשב, צריך פה את כל אלה, בשביל לחשב את זה אני צריך אותו דבר ככה, בשביל לחשב את זה אותו דבר ככה, יש פה לולאות בתוך לולאות, צריך פה כוח חישובי. אז ככה אני מתקדם,
עד שבסוף אני מגיע טיים סלייס האחרון. בטיים סלייס האחרון אני ציינתי שאני פשוט תראה מי הכי גבוה, אני אגיד זאת התשובה. עכשיו, יש עוד דרישה. אני יכול להציג באמת התשובה, אבל לפעמים אולי הוא יגיד לי, אני רוצה את הדרך, אני רוצה את המסלול שדרכו הגעת לתשובה, ואיזה סטייטים עברת כדי להגיע אליו, אוקיי? יכול שירצו את זה. אבל חישבתי את זה, יש לי את המידע הזה. רוצה לדעת שמ-0 הגעתי ל-1, מסטייט 1 ב-time slice הגעתי ל-300, מזה לזה, מזה לזה. איך הגעתי? מה הדרך שעשיתי? אז אחרי זה שאני אציג את הפתרון בקוד, אני פשוט אראה שיצרתי פה מטריצה מטיפוס states, שזה struct שהגדרתי, שיש לה, זה struct שיש לו את ה-value שהוא long double במקרה שלי, value, ויש לו עוד משהו int שזה קראתי לו last state או state קדמון, סתם קראתי last state, זה פשוט כל איבר כזה יכיל גם את ה-value וגם מי ה-state ב-int שהגיע אליו. נגיד אם פה הגעתי מ-state 2 אז יכין לי פה 2 כאן התחיל לי 2 ואת הvalue שלו, בסדר? ואז בסוף אני פשוט יכול ללכת אחורה ולמחזר ככה את המסלול. אני אראה נגיד שזה המקסימום, אז אני אגיד רגע, מי הביא אותי לפה? אני הולך ל-last day שלו, זה זה שהביא אותי, ומי ה-last day שלך? זה זה, וזה זה, ואז אני מחזר ככה את המסלול. שומע אותי, לא בעיה. אחד, יש עוד איזה דרישה, אומרים לך ש הרי את הוקטור הזה של observation אתה מקבל נתון לך, אז פשוט אומרים לך שאם אחד מהערכים פה שווה 0 אז אתה מתחיל הכל מההתחלה. אז אם חישבתי, הגעתי עד לסטייט 300, לטיימסלייס 300, אני רואה שבטיימסלייס 300 ה-observation vector הוא 0, כמובן שכשאני אכפיל פה ב-0, אז הכל יתאפס, הכל יהיה אותו דבר. אז הוא אומר, אם זה 0, שלום, אתה מתחיל מההתחלה, אתה מתחיל את כולם ל-1, ואתה פשוט מתחיל מפה לחשב, מהאור הבא שלך. לחשב להתבסס שכולם מתנזרים אחד, ונגיד כל זה, אתה מסתכל על זה כמטריצה בפני עצמה שחישבת פה את המסלול שלך, אוקיי? יכול להיות שיש יותר מכמה חיזויים לעשות, חיזויים מפה עד לפה, מפה עד לפה וככה, אוקיי? אז זאת רשימה אחת, וזה מה שצריך לעשות. עוד משהו קטן, אמרתי שאני אתייחס למטריצה הזו, אני לא רציתי להעמיס עליך. בעצם אתה מקבל עוד סט נתונים, שזה מטריצה, שיש לה ערך A וערך B, פה זה state, כל state אתה מקבל ערך A וערך B. גם אין את הסלחה. בסדר? אז איפה אתה משתמש בה? רצו קצת לסבך את העניינים, אז אמרו זה פשוט מדי, מה זה כפל כפול כפל כפול כפל, בוא נעמיס קצת חישוביות. אז זה לא באמת כפול
observation vector במקום J. זה כפול פונקציה כלשהי, נקרא לה emission function, emission function הזו מקבלת O במקום J, זה כן. היא מקבלת עוד שני ערכים, תגיד את זה כבר. בוא נגיד שם. ונקח לי קו לפה. זה emission function. מקבלת O במקום K. זה ה-observation vector? כן. ומקבלת A במקום I. מקבלת את ה-A של ה-state שלה אני רוצה להגיע. מקבל A במקום 0 ו-B במקום 0 ו-B מחשבת משהו, אני אסביר עכשיו מה היא מחשבת, היא מחזירה לי תשובה, אז את התשובה הזו אני כופל אותה בזה ובזה, בסדר? הפונקציה הזו פשוטה, אני גם לא אמור לעשות אותה, אתה משתמש בפעולות מתמטיות, פשוט אומר ככה, הערך של הפונקציה שווה, הvalue שלה שווה, נגיד היא קיבלה OJ, AI, BI, נכון? הvalue שלה שווה ככה. עד פוסטי במילה, אולי זה אחר, שווה ככה. AI כפול E חזקת מינוס של B I